שלום לכולם. כולנו שואלים שאלה מעניינת. למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בתור אנשים שמאמינים בקיומו של בורא עולם, השאלה הזאת מתחייבת. למה הקדוש ברוך הוא מצא לנכון לברוא בכלל את המציאות הזאת בכלל, ואת האדם בפרט, או את כל היצורים האחרים? השאלה היא בעצם שאלה עקרונית, שהרי הקדוש ברוך הוא לא זקוק לנו. אנחנו לא חסרים לו. אנחנו אומרים, אדון עולם אשר מלך בטרם מכל יציר נברא. הקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא אינסופי. לקדוש ברוך הוא אין חסרונות. לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא מצא לנכון לברוא את המציאות הזאת כדי להשלים לעצמו איזה חיסרון מסוים. כדי להעניק לעצמו דבר מסוים. שהרי הקדוש ברוך הוא לא בעל חסרונות והוא גם לא זקוק. ויותרה מכך, מה כבר אנחנו יכולים לתת ולהוסיף לו? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כנראה מסיבה פנימית עמוקה ביותר, שאנחנו צריכים לברר אותה. מה בעצם גרם לקדוש ברוך הוא? מה בעצם הוליד את המחשבה ואת הרצון שלו ליצור את המציאות הזאת? להבדיל מבני אדם, לקדוש ברוך הוא אין צרכים. כשאנחנו מדברים על צרכים של בן אדם, אנחנו מדברים בעצם על יצור שיש לו חסרונות. כשאני רעב, אני זקוק לאוכל, זה צורך. כשאני צמא, אני זקוק לשתייה. כשאני עייף, אני זקוק לשינה. אני אדם חסר ויש לי מספר מסוים של חסרונות בחיים. כדי להשלים את אותם החסרונות, אני צריך כל הזמן לקבל מן החוץ, אני צריך לספק לעצמי את אותם הדברים שישלימו את חסרונותיי. ולכן אני רוצה לעשות דברים. אני רוצה בגלל שאני צריך לעשות. כי אולי גם אין לי ברירה. לעומת זאת, כשאנחנו מדברים על בורא עולם, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. התעורר אצלו רצון לברוא את המציאות הזאת. ולהניח בו בני אדם. אבל לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם בגלל שיש לו צורך, שמישהו הכריח אותו וגרם לו לעשות את זה. אלא כנראה שישנה סיבה אחרת שאותה אנחנו צריכים לברר. אז כמובן שמעצמנו אנחנו לעולם לא נדע, אבל למזלנו, בורא העולם גילה לנו. למה הוא מצא לנכון ליצור אותנו, לברוא את העולם הזה? וכך כתוב בספר מסילת ישרים, כותר הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו, שכך מקובל בידינו, באמצעות התורה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בגלל דבר אחד, אותו מגלה לנו דוד המלך בספר תהילים. אומר דוד המלך פסוק אחד שפותר את השאלה הפילוסופית האדירה הזאת. אמרתי עולם חסד ייבנה. אמרתי עולם חסד ייבנה. העולם הזה הוא אקט של חסד מצד האלוקים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כפעולה של חסד אמיתי. ומיד אנחנו ננסה להבין מה זה בעצם חסד בלשון הקודש. הקדוש ברוך הוא, אומר הרמח"ל למסילת ישרים, הקדוש ברוך הוא מהות של טוב. קשה לתת לקדוש ברוך הוא תארים. כל תואר שאנחנו ניתן לו, אנחנו בעצם ממעטים מדמותו האמיתית. אנחנו לעולם לא נעמוד על שורש דמותו האמיתית של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא יכולים לייחס לו גם תכונות אנושיות. אנחנו יכולים רק לייחס לו תכונות שהוא בעצם גילה לנו שקיימות אצלו. הקדוש ברוך הוא מגלה לנו באמצעות התורה, בספרי התנ"ך, שהוא מהות של טוב. בקדוש ברוך הוא אין שום רוע. אין חיסרון, אין פגם. אומר הרמח"ל, הקדוש ברוך הוא טוב, ומדרך הטוב להיטיב. מה זאת אומרת דרך הטוב להיטיב? מה זה טוב אמיתי? אם אנחנו משווים את זה למשל להבדיל לבני אדם, שאנחנו מתארים אדם שהוא טוב, שרוצים להגדיר אותו ולתת לו את התואר אדם טוב, איך הטוב הזה בא לידי ביטוי? טוב זה מישהו שיש בו תכונות טובות, אבל הוא גם רוצה להעניק מהטוב שלו לאחרים. במשמעות של היהדות, טוב זה לא אחד שחושב רק איך להיטיב לעצמו, אלא בעיקר איך הוא מיטיב ונותן ומעניק לאחרים. פעם סיפרה לי איזה מישהי, שהיא בחורה מאוד מאוד טובה. היא ככה הגדירה את עצמה. היא אומרת לי, תשמע, אני באמת בחורה נדיבה. איך היא אמרה? אני בחורה לארג'ית. יש לי יד רחבה. שאלתי אותה איך זה בא לידי ביטוי. אז היא אומרת לי, תראה, אני לא מתקמצנת. אני אראה ג'ינס ב-700 שקלים, אני אקנה. אני אקנה לי נעליים יוקרתיות מיטב המותגים. כשאני רוצה לאכול במסעדת יוקרה, אני מוציאה, אני לא מקמצת. טיולים ונופשים וקולקציית בגדים לא חסר אצלי. אני ממש נדיבה ומפזרת ביד רחבה. אמרתי לה, בחורה יקרה, זה לא נקרא טוב, זה לא נקרא נדיבות. את פשוט מאוד אוהבת את עצמך. את מאוד טובה לעצמך, שאת אוהבת את עצמך. טוב אמיתי זה לא אחד שדואג כל הזמן לטובת עצמו. טוב אמיתי זה אחד שדואג איך אני עושה גם טוב לאחרים. אומר לנו הרמח"ל, הקדוש ברוך הוא טוב. ומדרך הטוב להיטיב. הקדוש ברוך הוא הרגיש, רצה לחלוק מהטוב שיש בו, ולחלק אותו למישהו שיוכל לקבל את הטוב הזה. ולכן הקדוש ברוך הוא מצא לנכון לברוא את העולם. הוא לא היה צריך, הוא לא היה מוכרח, אלא הוא פשוט רצה לחלק מטובו אל נבראים אחרים.
כדי שהקדוש ברוך הוא יוכל להעניק מטובו למישהו שיוכל לקבל, צריך לברוא מישהו שיוכל לקבל. ועל כן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, הוא ברא את כל היצורים, כדי שיהיה לו למי להעניק את הטוב שלו. בגולת הכותרת במרכז הבריאה עומד היצור הזה שנקרא האדם. התורה מגלה לנו שלמעשה הטוב האלוקי מכוון בעיקר אל היצור הזה שנקרא האדם. ועל כן אומרת לנו התורה שהקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה הזאת יחד עם כל הנבראים, כולל מלאכים ובעלי חיים, כדי שיוכלו לשרת את היצור הגדול הזה שנברא בשבילו העולם, שמו האדם. והקדוש ברוך הוא ברא את האדם כדי להעניק לו קודם כל חיים, חיים בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את עצם החיים עצמם, שזו כשלעצמה המתנה הגדולה ביותר. הקדוש ברוך הוא נותן לנו בריאות, נותן פרנסה, נותן ילדים ומשפחה, נותן לנו שמחות בחיים, לפעמים גם נותן קצת מכות, כי כנראה שגם צריך, גם זה סוג של נתינה. והקדוש ברוך הוא נותן בעצם את הדבר הגדול ביותר, נתן לנו להיות יהודים, נתן לנו את הדרך לזכות לחיי העולם הבא, להיות בעולם הנצח יחד עם האלוקים, להידבק בקדוש ברוך הוא בעולם העליון לנצח נצחים. זאת המתנה הגדולה ביותר שקיבל האדם. למעשה מה שעושה הקדוש ברוך הוא מאז שהוא ברא את העולם, הוא רק מעניק ונותן ומחלק את טובו. ואלוקים לא לוקח שום דבר. כשאנחנו מחפשים את המילה, את ההגדרה המדויקת לפעולת הנתינה, להתנהלות הזאת של בורא עולם, אנחנו מגלים בעברית את המילה חסד. חסד המשמעות היא שאני נותן לאחר מתוך רצון טוב להיטיב לאחר. לא מתוך שיקול כלכלי, לא מתוך איזשהו אינטרס שבו אני מחפש מה אני מקבל. כשאני הולך למשל ונותן למוכר המכולת 5 שקלים והוא נותן לי חלב, זה לא חסד, זה ביזנס, זאת נתינה. אני נותן על מנת לקבל. אבל כשאני נותן למישהו דבר שהוא צריך, שזה על חשבוני, שזה ממני, שאני לא מרוויח מזה שום דבר, יש לזה, בעברית המשמעות וההגדרה היא חסד אמיתי. זאת אומרת, חסד זו נתינה ללא ציפייה לקבלת תמורה. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם בגלל הדבר הזה שנקרא חסד, כי הוא אלוקי חסד והוא רצה להטיב, לכן הוא ברא את הבריאה שתוכל לקבל את הטוב האלוקי. והנה דבר מאוד מעניין, שהקדוש ברוך הוא בורא את האדם בספר בראשית, הוא מספר לנו שהוא בורא את האדם בצורה מאוד מיוחדת. האדם מוגדר בצורה מאוד מאוד מיוחדת במשמעות של צלם אלוקים. האדם נברא בצלמו ובדמותו של האלוקים. הרבה פעמים אנחנו שומעים את המושג הזה שנקרא צלם, יש כל מיני תנועה ואגודות, אנחנו אוהבים להשתמש בביטוי הזה, צלם אלוקים, צלם החיים. אבל מה המשמעות בעברית, ביהדות ובעברית של המושג צלם? האם אנחנו מבינים את זה? אפשר לומר שצלם זה כמו צילום, כמו מצלמה. האמת שמצלמה וצילום נגזרים מהמילה צלם. כשהתורה אומרת לנו שהאדם נברא בצלמו של האלוקים, היא מתכוונת שזה כמו צילום של אלוקים. כשאני מצלם מישהו, אני בעצם יוצר את השקיף והעתק של הדבר שממול המצלמה. האדם שנברא בצלמו של האלוקים הוא בעצם העתק ותשקיף של האלוקים בכבודו ובעצמו. עכשיו בוא ננסה קצת לחשוב עמוק. באה התורה ומגלה לי, אתה צלם אלוקים, זאת אומרת אתה העתק והתשקיף של האלוקים. ואתה לבדך היצור היחיד שהוא העתק של האלוקים. במה זה בא לידי ביטוי? מה, אני דומה לאלוקים בגוף שלי, בצורה החיצונית שלי? אוי ובוי לחשוב כך. הרמב״ם כותב ב-13 העיקרים של האמונה, שאסור לו לאדם לדמות את האלוקים למשהו גשמי, למשהו פיזי. לקדוש ברוך הוא אין גוף ואין לו דמות הגוף, ואסור לנו להגשים את האלוקים בצורה גשמית מסוימת, חומרית. אני לא יודע בדיוק איך להגדיר את הקדוש ברוך הוא, ואני גם לא מנסה לתאר, אבל אני יודע דבר אחד, הקדוש ברוך הוא בוודאי לא חומר ולא גוף. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא מגלה לי בתורה שהוא ברא אותי בצלמו ובדמותו, זאת אומרת שאני אהיה עתק ותשקיף שלו. אז במה זה בא לידי ביטוי הדמיון שביני לבין האלוקים? מסבירים לנו חז"ל ואומרים, שהאדם דומה לאלוקים בתכונות ובכוחות הרוחניים שלו. כמובן לא בצד החיצוני החומרי, אלא יותר במהות הפנימית של האדם. ישנם שתי תכונות מרכזיות ודומיננטיות שעושות את האדם לדומה לאלוקים, לתשקיף והעתק שלו. התכונה הראשונה והכוח הראשון זה בעצם יכולת הבחירה החופשית. הבורא הוא בעצם המהות היחידה שיש לו את המנגנון שנקרא רצון. שיש לו דעת שבה הוא מחליט את הדברים שהוא רוצה, ללא שקדם כוח שכופה אותו לכך. אין שום דבר שמכריח את הקדוש ברוך הוא לעשות דברים מסוימים. אין שום דבר שמניע אותו לרצות א' או ב'. לקדוש ברוך הוא יש רצון אוטונומי, עצמאי משלו, יש לו בחירה חופשית, והוא יכול להחליט ככל העולה לרוחו כל מה שהוא רוצה. כל הנבראים האחרים שבבריאה, כולל המלאכים ובעלי החיים, הם נטולי בחירה חופשית. אין להם את היכולת לרצות באופן עצמאי באלף או בית.
אין להם את היכולת לשיקול דעת בין טוב לרע. הם פשוט מונחים. הם חייבים לעשות את מה שהטבע שלהם כופה עליהם לעשות. אריה שרואה כבשה, הוא לא יכול להתלבט אם לטרוף אותה או לא. הוא פשוט מוכרח להתנהג בהתאם לטבע שלו, לאינסטינקטים המולדים שלו. אותו דבר מלאכים, מלאכי השרת שבשמיים. הם פשוט כמו רובוטים רוחניים מאוד משוכללים. הם מצווים לעשות את מה שהבורא מצווה עליהם, אבל הם לא יכולים להתנגד, הם לא יכולים לשקול את הדברים, להתלבט בהם. לכן גם הם לא מצווים על, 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 על השמירת מצוות. האדם היחיד, היצור היחיד בבריאה, שיש לו בחירה חופשית כמו האלוקים, כמעט כמו האלוקים, זה היצור הזה שנקרא האדם. וזה הביטוי הראשון של הצלם האלוקים. הבחירה בין טוב לרע. היכולת הזאת להחליט ולרצות את מה שאני רוצה, ללא שכוחות קודמים קופים עליי ומכריחים אותי להחליט א' או ב'. והאדם ניכר בצלם האלוקים שלו על ידי זה שהוא מפעיל את הבחירה החופשית והוא בוחר בין טוב לרע. זאת התכונה הראשונה. התכונה השנייה, שהיא מאוד מעניינת, בה פתחנו בעצם את השיחה. אמרנו שהקדוש ברוך הוא מהות של טוב, של חסד, של נתינה. הקדוש ברוך הוא ברא בעולם שתי תכונות מנוגדות, שקיימות שתיהן אצל האדם. מצד אחד כוח הנתינה, מצד שני כוח הנטילה. מצד אחד היכולת שלי להעניק, לתת ממני לאחר, המצד שני, היכולת שלי לקחת וליטול מן האחר ולדאוג לעצמי. אחד הביטויים של הצלם אלוקים, מה שהופך אותי להיות יצור שדומה לבורא עולם, מזכיר אותו במשהו בתכונות שלו, זה כוח הנתינה וכוח החסד. כשם שהבורא בכבודו ובעצמו הוא כוח של טוב, ויש לו את היכולת הזאת לעשות חסדים ולהעניק ולהטיב לאחרים, הוא ברא באדם בפוטנציאל את היכולת הזאת להיות טוב ומטיב לאחרים. בניגוד לאלוקים, אלוקים לא צריך להתאמץ בשביל לעשות את זה, הוא פשוט כזה, זה שופע ממנו באופן טבעי. האדם נברא עם יכולת ועם פוטנציאל כזה להיות טוב ומטיב, להיות בעל חסד. האדם לא מוכרח לעשות את זה, אלא זה נתון לבחירתו. מה עשה אלוקים? הוא בורא את האדם בצלמו במשמעות שיש לאדם את היכולת בכוח, בפוטנציאל, להיות דומה לאלוקים, להתנהג כמו אלוקים במובן הזה של, במשמעות הזאת של חסד ונתינה. ולמעשה, אם אנחנו שואלים את עצמנו בשביל מה בגדול אלוקים ברא את האדם, זאת התשובה. אלוקים ברא את האדם כדי שהאדם יהיה דומה לו, כדי שהאדם יבנה את עצמו בכוח עצמו, מרצונו החופשי, להיות דומה לאלוקים, להוציא את הצלם האלוקים מן הכוח אל הפועל, להיות יצור אלוקי. שאלה איך עושים את זה? מה אני צריך לעשות כדי להיות צלם אלוקים בפועל? צלם אלוקים זה לא דבר מולד, זה לא דבר שמופיע בצורה, כן, על מוכן כשאני נולד, אלא זה דבר שאני צריך לבנות אותו, זה האתגר שלי בעולם. ולכן אומרת לנו התורה, כל תפקיד ותכלית האדם זה להידמות לבורא. איך עושים את זה? מדריכה אותנו הגמרא ואומרת, מהו רחום? אף אתה יהיה רחום. מהו חנון? אף אתה יהיה חנון. מהו גומל חסדים? אף אתה. מהו קובר מתים? מהו דואג לגר יתום ואלמנה? אף אתה תהיה כך. הרעיון הוא פשוט מאוד. האדם צריך ללמוד על דפוסי ההתנהגות של האלוקים. אני לא צריך להבין יותר מדי על אלוקים בעצמו. אני גם לא צריך לחקור יותר מדי מי זה אלוקים ומה זה אלוקות. אני צריך רק לדעת דבר אחד. על סקל וידוע אותי, אמר השם, כתוב בתנך. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נלמד איך הוא מנהיג את העולם, איך הוא מתייחס לבריאות שלו, מה הוא עושה כדי לנהל את העולם, ואני צריך לקחת את זה כמודל לחיקוי, ואני צריך להשתדל לחכות את האלוקים כפי ההתנהגות שלו. מה הוא רחום אף אתה תהיה רחום, מה הוא חנון אף אתה ואף גומל חסדים. כשאני מסתכל על דפוסי ההתנהגות של האלוקים, אני רואה דבר אחד, הקדוש ברוך הוא רק נותן ומעניק, הוא לא לוקח כלום. שאף אחד לא ידמיין לעצמו שהקדוש ברוך הוא זקוק למצוות שלו ולתפילין שלו ולתפילות שלו, שאנחנו עושים טובה להקדוש ברוך הוא, ממלאים לו איזה מצברים רוחניים ואנרגיות מסוימות. חס ושלום לחשוב ולעלות על הדעת דבר שכזה. הקדוש ברוך הוא רק נותן ומעניק. וגם כשהוא העניק לנו את התורה ודורש מאיתנו לשמור מצוות, זה בעצם בשבילנו, גם זה סוג של מתנה וחסד ונתינה. אומר לי הקדוש ברוך הוא, תדע לך, ככל שאתה תפתח ותשתמש יותר במידת הנתינה, בחסדים, בלהטיב לאחר, אתה תהיה יותר דומה לי. אתה הולך ובונה את הצלם אלוקים ומוציא אותו מן הכוח אל הפועל. אבל ככל שאתה תשתמש יותר במידת הנטילה, בלקחת ולתת לעצמך, אתה מתרחק מהדמות המקורית האלוקית. כשאנחנו מסתכלים על הבריאה, אנחנו רואים את בעלי החיים למשל. הדבר היחיד שהם עושים, הם עוסקים בהישרדות, בלדאוג לעצמם. גם כשהאימא הציפור מאכילה את הגוזלים שלה, היא לא עושה את זה מתוך רצון, מתוך בחירה, היא עושה את זה מתוך אינסטינקט מולד, היא פשוט חייבת להתנהג ככה, היא לא יכולה אחרת. לעומת זאת, אדם,
כשאדם מעניק למישהו אחר, הוא רוצה להטיב לו, לעשות איתו חסד, הוא לא עושה את זה מתוך כפייה. הוא עושה את זה מתוך מחשבה, מתוך שיקול דעת, אני טוב ואני רוצה להטיב, אני רוצה שגם לאחר יהיה טוב. אדם יכול ללכת ברחוב, ניגש אליו אדם, אומר לו, תראה, אני זקוק לעזרה. אתה יכול לתת לי 10 שקלים, לא אכלתי כל היום. בשיקול כלכלי אני מפסיד. בשיקול הגיוני, אני פשוט לוקח מעצמי 10 שקלים, יהיה חסר לי בכיס. למה שאני אתן לו? באה התורה ואומרת לי, תדע לך, אתה צריך לבחור בפעולה של חסד ונתינה, כי אתה צריך להיות דומה לבורא. כי גם בורא עולם נותן בלי לקחת שום דבר. והוא רוצה שאתה תהיה כמוהו, כי זה התכלית והמטרה שלך בבריאה. אז אני נותן, לוקח את 10 שקלים ונותן לו, בניגוד לשיקול והיגיון כלכלי, אבל בעצם אני גם נותן עכשיו משהו לעצמי. אני הופך להיות אדם טוב יותר. אני מתקרב לאלוקים, אני בונה את החלק הרוחני, את הקומה הרוחנית שלי, על ידי זה שביצעתי פעולה של חסד ושל נתינה. בעלי חיים לא מסוגלים לעשות את זה. אדם יכול לשבת על דרגש במחנה ריכוז, בתקופת השואה. יש לו פרוסת לחם שממנה הוא מתקיים במשך יממה שלמה. הוא חוצה אותה לשניים ונותן לחבר שלו שגובע לידו. הוא נותן לו חצי מהפרוסה. כך תחיה גם אתה במה שנשאר. איזה יצור אחר בבריאה יכול לעשות את זה? הקדוש ברוך הוא יצר בנו פוטנציאל עצום של חסד ונתינה, והוא אומר לי, תדע לך, ככל שאתה מעניק יותר ועושה צדקה וחסד, וככל שאתה טוב יותר לבריאות, אתה יותר מתקרב אליי, אתה יותר בונה את הקומה הרוחנית שלך, את הנשמה שלך. זה גם יהיה חלק מהשכר שלך בעולם הבא. אתה תהיה דומה לאלוקים. חסד וצדקה הם דברים כל כך מרכזיים ביהדות. הם דברים כל כך מהותיים ביהדות, משום שבעצם הם מתקשרים לתכלית ולמטרה של הבריאה. הרי אנחנו נברנו להיות דומים לאלוקים, והדרך להידמות לאלוקים זה בעיקר על ידי פעולה של חסד ונתינה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בראש ובראשונה הוא ברא את האדם כיצור חברתי. הוא ברא את האדם כיצור שמוקף תמיד במשפחה, אישה וילדים ושכנים וחברים, כדי שיהיה לו למי להעניק. אומר לנו הקדוש ברוך הוא בספר בראשית, לא טוב היות האדם לבדו. זה לא טוב שהאדם הוא לבד. לא, זה גם לא טוב שהאדם הוא רווק. כי כשאדם הוא לבד, הדבר היחיד שהוא יכול לעשות זה רק לדאוג לעצמו, לקחת ולקבל. כשאדם דואג לקחת ולקבל לעצמו, הוא הופך להידמות לאחד מהיצורים האחרים שבבריאה, לאחת הבהמות. הקדוש ברוך הוא מחבר לאדם הראשון את האישה מהסיבה הפשוטה. לא בשביל שתהיה מישהו שתשרת אותו ותעניק לו ותפנק אותו, כמו שמקובל בחברות מסוימות. אלא בעיקר כדי שיהיה לו למי להעניק ולמי לתת. הוא נותן לו שותפה לחיים כדי שהוא יוכל כל הזמן ליצור את היחסי גומלין שבה הוא מעניק ונותן לה. והיא מעניקה לו. היא מצידה בונה את עצמה, הוא מצידו בונה את הקומה הרוחנית שלו. ולכן הקדוש ברוך הוא מקיף אותנו בחברה של בני אדם כדי שנוכל לעשות הרבה צדקה וחסד ולהעניק ולתת. מה עושה הצדקה לאדם? אנחנו בדרך כלל חושבים שכאשר אנחנו נותנים צדקה למישהו, שאנחנו גומלים חסדים בגופנו, שאנחנו עוזרים לאיזה חבר. אז לכאורה הפעולה היא חד צדדית ממני אליו. אני זה שנותן לו, אני זה שעוזר לו, אני זה שעכשיו מעניק, ולכאורה אני זה שמפסיד. הפסדתי כסף של צדקה, הפסדתי את הזמן כשבאתי לעזור לחבר להעביר רעיתים. הפסדתי אנרגיות וכוחות גופניים ונפשיים כשנתתי מעצמי למישהו אחר. טוב, אני שמח שלפחות נתתי וזכיתי במצווה, אבל האם באמת הפסדתי? בוא נלמד על איזשהו עיקרון. שמתקשר לפסיכולוגיה של האדם, שמלמדת אותנו את התורה. זה קשור גם לחינוך, לאורח החיים שלנו, ליחסי החברה שלנו. יש לנו כלל בסיסי בתורה. מגדיר אותו ספר החינוך, בעל ספר החינוך, אחד מהראשונים, שכתב ספר על כל הטעמים של טעמי המצוות שבתורה. הוא כותב את הדבר הבא. דע לך, כי האדם נפעל כפי פעולותיו. וליבו וכל מחשבותיו תמיד אחר מעשיו שהוא עוסק בהם. האדם נפעל כפי פעולותיו. כל אחד מאיתנו מבין שאחד הדברים שמייחדים את האדם זה היכולת של האדם להשתנות. לבנות מעצמו דמות חדשה. באתי לעולם הזה עם כל מיני מידות מגונות, עם תכונות שליליות, עם נקודות תורפה. ההורים שלי מחנכים אותי. בבית הספר מנסים לבנות את האישיות שלי, להקנות לי חוץ מהשכלה גם מידות טובות ודרך ארץ. תפקיד והאתגר שלי כאדם זה להשתנות, זה לשפר את האישיות שלי. שאלה איך עושים את זה? מעניין אם אני אשב כל היום בבית ויטיף לעצמי. תהיה טוב, תהיה בעל חסד, תהיה רגוע, אל תהיה כעסן, אל תשקר, אל תגנוב. זה מספיק? האם העטפות כשלעצמם מספיקות בשביל לשנות את האדם? באה התורה ומלמדת אותנו את תורת החינוך על רגל אחת. חינוך אמיתי לא מתחיל, לא מתחיל ונגמר בעטפה. הוא לא מתחיל ונגמר בדרשות, בלדעת מה שצריך לעשות. אלא בראש ובראשונה, הוא בא לידי ביטוי על ידי עשייה בפועל.
האדם נפעל כפי פעולותיו. האדם משתנה ומתעצב, האישיות שלו מתעצבת, בהתאם להתנהגות ולפעולות שהוא מבצע במהלך החיים. והוא מסביר, האדם נפעל כפי פעולותיו עם טוב ועם רע. הוא אומר, ואפילו רשע גמור בלבבו, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. אם יערה רוחו וישים השתדלותו ועסקו בהתמדה בתורה ובמצוות, במעשים טובים, ואפילו שלא לשם שמיים, מיד אם תהיה לטוב ומתוך שלא לשמה, בא לשמה. ובכוח מעשיו ימית את היצר הרע, כי אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. יש פה כלל נהדר. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. הלבבות זה משכן המידות, התכונות של האדם. אני רוצה קצת לרכך את הלב. אוי, הלב הזה, לב אטום. לב קשה, לב של אבן. זה לב אגואיסטי ואנוכי שאוהב את עצמו. זה לב שמתעצל לעשות דברים חשובים. זה לב שאוהב רק לקבל ולקחת. לא נעים לומר, אבל רוב בני האדם, ככה נולדנו. האדם בטבעו יצור אגואיסטי, יצור אגוסצנטרי. הוא קודם כל חושב על עצמו, הוא קודם כל דואג לעצמו. בסדר, זה המצב הטבעי. באה התורה ואומרת לי, אל תישאר במצב הזה. אתה צריך להשתנות, אתה צריך לבנות את עצמך מחדש. תחנך את עצמך. אבל זה לא מספיק רק לדעת את האמת ולהטיף לעצמך. אתה צריך לשנות ולפתוח ולרקח את הלב. אתה יודע איך עושים את זה? אחר הפעולות נמשכים הלבבות. איך מרקחים לב? איך מושכים אותו לכיוון הטוב? איך משנים תכונות אופי של בן אדם? לא רק על ידי הטפה. צריך גם לשמוע שיעורים, צריך לדעת את האמת. אבל בראש ובראשונה, לשנות את ההתנהגות. זה דומה לרכב שלא מתניע בבוקר. לפעמים קר בחוץ. אין מספיק כוח של ההצתה כדי להניע את המנוע. מה עושים? למי שיש רכב עם הילוכים, עם עוד הילוכים, אז הוא מכיר את הפטנט הפשוט. פותחים את הסוויץ', מעבירים הילוך לשני או למשהו כזה, נותנים לרכב להידרדר, ואז בכוח התנופה, אתה משחרר שם את הדוושה, ואופס, הרכב נדלק. לרכב אין כוח להידלק מכוח עצמו. אתה צריך לתת לו איזושהי אנרגיה, איזו תנופה מסוימת, שבכוחה הוא יתעורר ויתחיל לנוע. אותו דבר האדם. האדם שרוצה להשתנות ולשנות את מידותיו הרעות, הוא לא יכול להשתנות רק על ידי החלטה תיאורטית, החלטה עקרונית בשכל או בהרגשה. הוא צריך להתחיל להניע את עצמו לכיוון שהוא רוצה להשתנות אליו. אחר הפעולות נמשכים הלבבות. אנחנו ניתן למשל דוגמה פשוטה. אדם עצלן, הוא טוען שהוא נולד כך, הוא טוען שככה הרגילו אותו מבית, לא משנה מה הסיבות, בפועל הוא עצלן. יש אנשים פשוט משקולת, עד שהוא זז ועד שהוא עושה משהו. קשה לו, הכל בכבדות, הכל בקושי. הוא בא ואומר, תשמע, אני רוצה להשתנות, מה עושים? איך אני מעצב את עצמי מחדש? אומרת לו, התורה תדע לך, אחר הפעולות נמשכים הלבבות. כשאתה תתחיל להתנהג, תכריח את עצמך בצורה כפייתית, אולי אפילו בצורה מלאכותית, תשנה את עצמך. תכריח את עצמך להתנהג כאדם חרוץ. כל פעולותיך תעשה בזריזות, אפילו בצורה אבסורדית. רוץ למקרר, רוץ למיטה, תתלבש בצורה, בהילוך מהיר. אני יודע, זה לא טבעי לך, זה לא מתאים לאישיות שלך, זה לא מתלבש עליך, כרגע לא. אבל תדע לך, אם אתה תתמיד בזה, הלב משתנה בעקבות הפעולות החיצוניות של האדם. אדם קמצן שמרגיל את עצמו לתת הרבה צדקה, הופך להיות אדם נדיב. אדם עצבני וכעסן, שמתלהט במהירות, אם הוא מכריח את עצמו וכופה על עצמו שתיקה, אם הוא אוחז את עצמו בכבלים כדי לא להתפרץ, אם הוא מקבל על עצמו אלבונות ומקבל על עצמו את הדין באהבה, הוא ישתנה. הוא ישתנה לטובה והוא יהפוך להיות אדם משובח יותר. אנחנו יודעים את זה ורואים את זה בחיים, שאפשר להשתנות. השאלה כמה אני מוכן להשקיע. ממשיך ספר החינוך ואומר, ואפילו אם יהיה האדם צדיק גמור ולבבו ישר ותמים, חפץ בתורה ומצוות, אם יעסוק תמיד בדברים של דופי, למשל באומנות רעה, הוא נותן פה דוגמה למשל אם המלך מצווה עליו להיות זה שמוציא להורג את הנאשמים, את הנידונים למוות. אומנות בהחלט רעה. אין לו ברירה, הוא אנוס, המלך כופה עליו להיות זה שמוציא את הנידונים, מוציא אותם להורג, את הנידונים למוות. מה יקרה לאדם הזה? ישוב לזמן מן הזמנים מצדקת ליבו, להיות רשע גמור. כי ידוע הדבר, ואמת, שכל האדם נפעל כפי פעולותיו. כל אחד יכול לראות את זה על עצמו. תלוי למשל איפה אתה עובד, באיזה חברה אתה חי, מהי הסביבה שמקיפה אותך. אני אתן אולי דוגמה, מקווה שאני לא עושה הכללה. אבל בוא ניקח סתם אדם שיש לו איזושהי בסטה בשוק. הבוס שלו דורש ממנו לצעוק, לקלל, לדבר בגסות, להרעיש, לעשות הרבה הרבה רעש סביבו כדי למשוך קונים. אני לא מבין למה זה מושך קונים, אבל ככה הוא חושב כמיטב המסורת שבשוק. עומד לו האדם העדין הזה, שמעולם לא היה רגיל לצעוק ולקלל ולדבר בגסות לבני האדם. אין מה לעשות, הוא רוצה פרנסה, הוא חייב להתאים את עצמו לסטנדרטים ולאווירה שבשוק.
הוא מתחיל לצעוק ולקלל ולהשתולל, והוא מתחיל לדבר בצורה בוטה וגסה לבני אדם. מתווכח על כל שקל. מה יקרה לו? מהר מאוד האדם הזה ישתנה. תדעו לכם שלרעה משתנים מהר מאוד. לא צריך להתאמץ הרבה. אני לא יודע כמה זמן זה ייקח, אבל בסופו של דבר ההתנהגות החיצונית, שכרגע היא לא טבעית, היא לא כל כך מתלבשת עליו, אבל ההתנהגות החיצונית הזאת תפעפע פנימה אל הנפש ותמשוך את הלבבות ותמשוך את הנפש שלו לכיוון השלילי. בסופו של דבר הוא יהפך להיות אדם כזה. כשהוא ירצה לחזור אחורה אל הדמות המקורית שלו, יהיה לו מאוד מאוד קשה. לעומת זאת, אתה יכול לקחת גם מקרה אחר. קח את אותו פרא אדם שעבד בשוק, ותרצה לעדן אותו, להפוך אותו להיות אדם מעודן יותר עם דרך ארץ, עם הליכות. אתה יודע מה תעשה? תן לו לעבוד, תן לו תפקיד שמחייב התנהגות אצילית ומעודנת. תן לו למשל להיות האחראי על הספרייה, הספרן שבספרייה העירונית. אתם מכירים את זה שם. תמיד מדברים בלחש, בעדינות, על קצות האצבעות. מתנהגים בצורה ככה מאוד מאוד מכובדת, כיאה למקום של אינטליגנציה ושל השכלה. מה שיקרה זה שבמשך הזמן, אם האדם הזה יתמיד והוא יחזיק מעמד, הוא יאלץ את עצמו להשתמש בדרך המעודנת והמכובדת, בסופו של דבר, ההתנהגות החיצונית מפעפעת פנימה לנפש, והיא משנה את האדם. הוא יהפך להיות אדם טוב יותר. ולכן אומרת לנו התורה, אדם שרוצה להיות צדיק, צריך להתחבר לחברה של צדיקים. אדם שרוצה להיות טוב, צריך להרגיל את עצמו בדפוסי התנהגות של טוב. נכון, לא נולדתי כזה, אבל אני יכול להשתנות, ואני צריך להתאמץ. בואו תראו את הפלא הגדול שבתורה. אנחנו רוצים להשתנות. אנחנו רוצים להיות אנשים טובים יותר. כשאני מסתכל על עצמי, אני מסתכל על כל מי שאני מכיר. כל אדם בטבעו נולד כאגואיסט. נולד כאדם שקודם כל דואג לעצמו, אדם קרוב לעצמו. זו תחושה טבעית, אני גם לא צריך להאשים את עצמי בזה. כך ברא אותי אלוקים. אומר לי, הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אתה בניגוד לבעלי החיים, אתה צריך להשתנות. אריה לא צריך להשתנות, הוא צריך להישאר אריה. פרה צריכה להישאר פרה. לא דורשים ממנה להשתנות. אבל אתה כן חייב להשתנות. תחנך את עצמך ותעצב את האישיות שלך, כי אני אלוקים רוצה שאתה תהיה דומה לי. אני רוצה שאתה תתנהג כמוני. מהו רחום, מפתה רחום, גומל חסדים ועושה צדקה וחסד. אתה יודע איך אתה עושה את זה? אחר הפעולות נמשכים הלבבות. תתחיל להרבות בנתינה. תפסיק להיות אדם שחושב כל הזמן מה אני לוקח ומה אני מקבל. איך אני מרוויח מאחרים. יש אנשים שכל היום המוח שלהם רק תוכן ועובד בצורה של איך אני לוקח ואיך אני מנצל. איך אני מביא אני בעצם יוצר רק פעולה חד צדדית שבה אני מקבל מהאחר אליי. מה אומרת לי התורה? תדע לך. אתה רוצה להיות אדם טוב. אתה רוצה להיות כמו אלוקים ולזכות לחיי העולם הבא, תחשוב מה אני נותן, איך אני עוזר לאחרים, איך אני מטיב לאלה שצריכים את הטובה. אחר הפעולות נמשכים הלבבות. זאת גם הסיבה שחלק גדול מהמצוות שבתורה, הן סובבות סביב המחנה המשותף הזה שנקרא צדקה וחסד. דברים פשוטים, הלכות צדקה, כל יהודי מחויב בסכום מינימלי מסוים שהוא צריך לתת אותו במהלך השנה לעניים, רצוי להרבות. יש מצווה מסוימת, למשל, לתת מעשר מן ההכנסות של האדם, לתת עשירית מההכנסה לאנשים שנזקקים, למוסדות שעוסקים בצדקה וחסד. חז"ל אומרים דבר מעניין, שמי שנותן מעשר זה נקרא עין בינונית. זה לא מי יודע מה למהדרין. עין טובה, צדקה שהיא בעין טובה, זה 20% מההכנסות של האדם. לפחות אבל 10%, גם אם את זה ניתן, אז דיינו, המצב שלנו טוב. הלכות הלוואה, לתת הלוואה ליהודי בלי לקחת ריבית. לכאורה אני מפסיד. יכלתי לקבל ריבית עכשיו מהבנק. לא, אני נותן כדי לתמוך במישהו שצריך עכשיו עזרה, אני מלווה לו, ואני לא נותן ריבית על זה. הלכות שמיטה, אני משמיט את הקרקעות שלי, אני משמיט את הכספים שהלוויתי בשנת השמיטה ומוותר עליהם. נותן לעניים, נותן לאנשים שנזקקים. הלכות גמילות חסדים בגופו, להיות זה שנושא בעול עם חברו. מצוות עזוב תעזוב אינו, אם אני רואה מישהו שקורע תחת מסעו, יש לי מצוות עשה מן התורה, לעזור לו, מצוות השבת אבדה, מצוות גמילות חסדים אמת, לקבור מתים, להביא אותם לקבר ישראל, זה גם גמילות חסדים, תמיכה ביתום, גר ואלמנה, אין לנו מושג כמה מצוות קשורות לתמיכה בגרים, ביתום ובאלמנה, באנשים החלשים, בחוליות החלשות שבחברה. ואני בא ושואל את עצמי, רגע, למה הקדוש ברוך הוא מרבה לנו כל כך הרבה מצוות שקשורות לחסד וצדקה? התשובה היא פשוטה, כי אלוקים רוצה שאני אשתנה. כי הקדוש ברוך הוא רוצה לעצב אותי מחדש, ואחר הפעולות, אחר הפעולות נמשכים הלבבות. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להרבות לכם תורה ומצוות. וחלק מרכזי מאוד מהתורה זה מצוות שקשורות לצדקה וחסד, כי כשאני משתמש ואני אני בעצם מבצע את המצוות האלה, זה משפיע עליי, זה חוזר עליי. קודם כל אני מפיץ הרבה טוב, הרבה חסד בעולם. אני עוזר לנזקקים, אני מעלה חיוך בפנים של האנשים שאין להם הרבה סיבות לחייך בעולם הזה.
מה שקורה בסופו של דבר זה גם חוזר אליי. אני הופך להיות אדם טוב יותר. אני משתנה, אני הופך להיות דומה יותר לקדוש ברוך הוא. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה אליהם תורה ומצוות. ולכן ככל שאדם עושה יותר צדקה וחסד, וככל שהוא דואג יותר לנזקקים, אז הוא משתנה לטובה והופך להיות אדם טוב יותר. בואו נסיים ונראה דוגמה מדהימה שמופיעה בהלכה. איך כל הרעיון הזה שדיברנו עליו בשיעור הנוכחי, בעצם מקופל כל כולו בהלכה שמביא ומנסח אותה הרמב״ם. הרמב״ם מנסח מציאות, מתאר מציאות שבה לאדם יש סכום כסף מסוים. לצורך הדוגמה, למשל, 1,000 שקלים. ועכשיו הוא מתלבט איך לחלק את זה כצדקה. למי לתת את הסכום הזה? יש לו שתי אופציות. אופציה אחת, לתת את זה לאדם אחד, שהוא עני ונזקק. אופציה שנייה, לחלק את הסכום ל-1,000 עניים, שגם הם צריכים. עכשיו, האדם הזה עושה חשבון מאוד פשוט. לוגיקה פשוטה. אם אני נותן את זה לאדם אחד, אז זה בוודאי יעזור לו. ישלם איזה חשבון מים, גז, חשמל, יקנה מצרכים לשבת, לחג. בוודאי שיש כאן איזושהי תועלת אפקטיבית ב-1,000 שקלים. אפשר בהחלט לעשות דברים נחמדים. אבל אם אני אקח את ה-1,000 שקלים, ואני אחלק שקל לכל אני, מה כבר אדם יכול לקבל משקל? מה הוא ירוויח מזה? מה זה יעזור לו? הלכאורה, העזרה, התועלת מתגמדת. אז עדיף לתת את ה-1,000 שקלים למי שבאמת יוכל להפיק תועלת ולהיעזר בה, מאשר לחלק את זה לפרוטות שזה לכאורה חסר תועלת. לכאורה התשובה ברורה, תן את זה לעני היחיד, תעזור לו באמת. ההלכה היא לא כך. באופן מפתיע כותב הרמב״ם, תדע לך, עדיף לחלק את הסכום ל-1,000 עניים ולתת לכל אחד סכום שלכאורה לא ייתן את התועלת, אבל עדיף לעשות ככה. הסיבה היא שבעצם מצוות הצדקה במהות שלה היא קודם כל בשבילי. היא לא כל כך בשביל העני. הקדוש ברוך הוא יכול לדאוג לו. הקדוש ברוך הוא יכול לתת לו פרנסה אם הוא רוצה. הוא לא זקוק לי. למה הקדוש ברוך הוא מצווה עליי לתת צדקה? כי הוא רוצה שאני אשתנה. כי הוא רוצה שאני אקיים מצווה, שאני אזכה בחסד, בזכות הגדולה הזאת, לתמוך בידיים של אנשים נזקקים. אומר לי הקדוש ברוך הוא, תדע לך, 1,000 שקלים אפשר לקיים איזה מצווה אחת, מצווה גדולה וחשובה, ולתת לעני, זה נכון. אבל אתה יכול לחלק את המצווה הזאת ל-1,000 פעמים. כל פעם שאתה נותן שקל, כל פעם אתה משיג את האפקט ואת התועלת הרוחנית, מבחינת הבנייה הרוחנית ומבניית האישיות שלך. כי כל פעם שאתה נותן, אתה שובר איזושהי מידה באנוכיות שבך, ברמת הקמצנות שבך. כל פעם שאתה נותן, אתה מקיים מצווה בפני עצמה שמשפיעה עליך. כשאדם מקיים מצוות באופן תדירי, באופן קבוע, פעם אחר פעם, אז הוא משתנה. אדם לא משתנה מאקט חד פעמי. עם כל ההתלהבות וכל השמחה שיש מסביב, זה עדיין לא מספיק חזק כדי לשנות אותו. אדם משתנה רק אחרי פעולה שחוזרת על עצמה באופן תדירי וקבוע. אז יהי רצון שנזכה לעשות הרבה חסדים וללכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, להיות טובים ומטיבים. תודה רבה, תזכו למצוות.